טוב, אז בוקר טוב לכולם, ברוכים הבאים ליום עיון סלש סדנה בנושא ננו למידה. אלי, אתה רוצה להגיד שם שלוש מילים או שאני אתחיל לרות? רק בוקר טוב לכולם, תתחיל, ואני הייתי רוצה שגם תגיד איזה מילה על החיבור לקורס הטכנו-פדגוגי, כן, וחלק מהתוצרים, כי אנחנו רוצים מחזור שני, אז ברוכים הבאים ונתחיל. ודאי. אז כן, כאמור, היום הנושא שלנו הוא ננו למידה, ולפי מספר אנשים שהגיעו הנה בהחלט אני מבין שזה נושא שיש בו הרבה עניין. הבאנו לכם בעצם ככה תפריט מאוד נחמד, אני חושב. נתחיל עם שיר, מנהלת ראש תחום חדשנות במתח, נכון? אמרתי את זה נכון? מנהלת החדשנות במתח. ובהחלט בזכות, זאת אומרת, אני מכיר את שיר כבר כמה שנים טובות, ובעיניי אחד מהאנשים עם החשיבה הכי ככה חדשנית ורואה קדימה, איך אומרים את זה בעברית, כאילו, אבל באמת בעלת חזון בכל הנושא של, למידה מקוונת, משולבת, היברידית, אז אני חושב שזו זכות גדולה שהיא איתנו פה היום, ואחרי ששיר תציג את ה... כך תיתן לנו איזושהי תשתית בנושא של ננו למידה, אז אנחנו... לא נשאיר את זה בתיאוריה, אלא כמו שאומרים, נכניס את הידיים לבוץ או לבצק ונתנסה. ולצורך זה יש לנו את ספיר וזאבי, שהם באמת שניהם משתתפים בהכשרה של טכנופדגוגים, והם יזמו למעשה את האירוע הזה במסגרת ההשתתפות שלהם בהכשרה של טכנופדגוגים של מיטל. אז אחרי שבאמת נדבר על ננו למידה ולמה זה טוב ואיך עושים את זה, אז תהיה לכם הזדמנות לעשות את זה, ובחרנו בכוונה כלים שזמינים לדעתי לכל אחד מכם, זאת אומרת H5P. די, אתה תוכל אבל לדבר בחמש דקות על ההכשרה, כי לטובת אלה שלא שמעו על זה מלבד להסתכל באתר. על ההכשרה של טכנופדגוגי? ומתי מתחילה שוב, כן. עוד לא קבענו תאריך, אבל אני מניח שזה יהיה בחודש-חודשיים הקרובים, ואנחנו נפרסם ברשתות שלנו. אני אגיד שתי מילים עכשיו, ואם את רוצה אז אפשר בסוף האירוע להישאר ולפטפט קצת יותר. בעיקרון אנחנו כמיטל זיהינו באמת את הצורך שקיים כיום בכל המוסדות, שמכירים בו גם, לא רק שהוא קיים, אלא שסוף סוף מכירים בזה שצריך אנשים מיומנים, מקצועיים בתחום של טכנופדגוגיה, והחלטנו לענות לצורך הזה ולהציע איזושהי הכשרה והסמכה. ההכשרה הזאת היא לא מתנהלת כקורס פרונטלי של הרצאות, אלא בעצם מבוססת הרבה על עבודה פרויקטלית, למידה עצמאית ושיתופית של המשתתפים, מתוך הכוונה שזה יהיה כמה שיותר דומה באמת לעבודה שלהם בשטח. זאת אומרת, הרעיון באמת לקחת דברים שטכנופדגוגים צריכים לעשות ביום יום, ולתת להם הזדמנות לעשות אותם בסביבה שיש בה יותר תמיכה ועזרה, גם של העמיתים וגם של הצוות שלנו. ומי שרוצה לשמוע עוד, אז בבקשה, אפשר אחרי שנסיים את האירוע להישאר ולפטפט. ובאמת, אחת המשימות של הטכנופדגוגים זה להעביר איזושהי סדנה, וספיר וזאבי הציעו כמה הצעות, ואז ראינו שיש איזשהו חיבור ביניהם, והם מצאו את החיבור סביב הרעיון של ננו למידה, ומשם נולד היום הזה. ואז ביקשנו משיר באמת שתיתן לנו את, ככה, את הבסיס, את היסודות, את הידיעה הראייה הכי רחבה. כמו שאמרתי קודם, אנחנו ככה בשביל קצת בתור מתאבן, אנחנו שמנו באתר ביום של ה... זאת אומרת, בדף האירוע, יחידה קטנטונת על, על למידה פעילה, ובעבר להדגמה של הרעיון של ננו למידה, זאת אומרת שבאמת יחידת למידה של פחות משתי דקות, מה שרצינו להדגים בה זה כמה זה קל, זאת אומרת בסך הכל לקחנו, או למעשה ספיר לקחה וידאו מיוטיוב שקיים ברשת,
הוסיפה עליו איזושהי שכבה שהופכת את הלמידה של היחידה הזאת ללמידה יותר פעילה, גם הוסיפה את ההתאמה לעברית וכן הלאה. ובאמת בחלק המעשי אתם, תהיה לכם הזדמנות גם לעשות את אותו דבר. אז אני חושב שבאמת הגיע הזמן לעבור לשיר, ושיר, אני חושב שאת יכולה לפתוח מצגת, ובבקשה, במה שלך. אחלה. טוב, אז בוקר טוב לכולם. הנה, עכשיו אתם רואים את המסך, אני עם שני מסכים פשוט, אתם רואים את המסך הנכון, אני מקווה. אז בוקר טוב, אני ממש שמחה לראות אתכם, ולראות פה כל כך הרבה חברים מוכרים, אז זה כיף שבאתם, ואני מקווה שבאמת אחרי הסשן הראשוני הפותח הזה, כמו שישי תיאר, כולנו נדע קצת יותר על מה אנחנו מדברים כשאנחנו רואים נאנו-לרנינג או למידת נאנו. כבר אני נותנת איזשהו ספוילר, אני מניחה ש... כמעט כולכם מבינים על מה מדובר, אנחנו רק ננסה ככה לדייק הגדרות ולהבין קצת יותר טוב מה קורה עם זה היום בעולם, לאן זה הולך ואיפה זה פוגש כל אחד מאיתנו, ובעיקר לתת איזושהי תחושת מסוגלות, שזה גם מה שהסדנה אחריי תעשה, זה שכל אחד מכם יכול לפתח נאנו למידה. אז נעים מאוד, אני שיר ממתח, מנהלת חדשנות בלמידה, אני לא ארחיב על עצמי יותר מדי, רק כן חשוב לי לציין שככה בגלגול הקודם, הייתי שם לפני מתח, הייתי מורה לחינוך מיוחד, ואני חושבת ששם הבנתי את הכוח שיש ללמידה בכלל, ולמידה אונליין או למידה שמשלבת דיגיטל על כל סוגיה בפרט, וזה מה שאנחנו עושים במתח כבר הרבה מאוד זמן, אז אני ככה מאוד אשמח לשתף אתכם ב... תובנות מתוך העשייה שלנו תוך כדי הרצאה, ותרגישו חופשי לשאול, להגיב, וככה באמת שזה יהיה יותר שיח. וכמו שאמרתי קודם, אתם מוזמנים גם להציג את עצמכם בצ'אט, וגם לכתוב לנו שאלות בנושא נאנו למידה, אני אנסה ככה, אישי, אני אשמח אם תעזור לי ככה לפצל קשב ולהקריא לי מדי פעם שאלות שעולות בצ'אט. אז מה נעשה ביחד? אחלה, תודה. מה נעשה ביחד? אנחנו גם קצת באמת ניתן איזושהי מסגרת מושגית למה זה בכלל נאנו למידה, מה בין מיקרו לנאנו, השאלה שעלתה פה בצ'אט, מאפיינים מרכזיים, נדבר על היתרונות, על מה המחקר אומר בהקשר של נאנו למידה, ככה קצת הוכחות או ראיות שיש לנו מהעולם, ואת החלק האחרון נקדיש לאיך. וכשאני אומרת איך, אז אנחנו גם נראה ככה מגוון דוגמאות, כמה שהזמן יאפשר לנו, וגם אני אנסה לתת ככה עקרונות כלליים, מכוונים, לנאנו למידה, ואחר כך כמובן בסדנאות אתם ממש תוכלו להתנסות הלכה למעשה. ואני רוצה להתחיל רגע מהעניין של... מהעניין של למה בכלל זה חשוב לנו... לדבר על נאנו למידה, ככה איזשהו קונטקסט מאוד מאוד רחב לסיפור הזה. אז אני ככה קוראת לזה האתגר של כולנו, כל מי שעסוק בללמד מרצים, מורים, אנשים שמעבירים סדנאות, מדריכים, כולנו בעצם חיים בעולם שהוא רווי גירויים. כולנו רואים ככה איך טווח הקשב הולך ומתקצר, איך הלומדים שלנו מחפשים באמת כל כמה דקות ככה מה חדש בטלפון, או אם אנחנו עם מחשבים אז הם מזגזגים ככה בין טאבים. וגם בלי טכנולוגיה אנחנו מבינים שלאנשים הרבה יותר קשה היום לשבת לאורך זמן, להקשיב לאורך זמן. אנחנו גם נמצאים בעולם שיש בו המון טכנולוגיות חדשות שככה הולכות ומתפתחות, והרבה מאוד מידע במקביל שהולך ומתפתח וגדל, ואנחנו צריכים ככה להתנהל בעולם כזה שלפעמים אנחנו אומרים משהו או מספרים איזשהו, על איזושהי נקודה בהרצאה שלנו, בהדרכה שלנו, בשיעור, ופתאום אנחנו שומעים שיש בכלל איזשהו מחקר חדש שרק התפרסם, או משהו שמישהו כתב באיזושהי רשת חברתית ופתאום נותן איזה כיוון אחר למה שאנחנו מדברים עליו. אז באמת להדביק את הקצב הזה
משהו שמאוד מאוד מאתגר את כולנו כמורים. יש לנו מעט מדי זמן, מה לעשות, החיים שלנו מאוד אינטנסיביים וקשה ללמוד, קשה לקחת את הזמן, לעשות איזושהי אתנחתא ובאמת להקדיש זמן יקר ללמידה. ואולי אחד האתגרים הכי גדולים, בטח עם הדור הצעיר יותר, זה דור שלומד ברשת, וברשת, אנחנו נדבר על זה הרבה היום, ברשת לומדים אחרת, וזה משהו שכולנו חייבים להיערך אליו, ולנסות להתחיל להכניס ככה את העולם הרשתי, את הלמידה הרשתית, גם לתוך עולמות הלמידה שבהם אנחנו נמצאים. שמתי פה גם איזשהו מודל גרף של שיפט לרנינג שאני מאוד מאוד מתחברת אליו, שגם מדבר על מה לומדים רוצים בעצם בעידן הזה. אז הם גם מחפשים את המטרה מאוד מאוד ממוקדת, ושזה יהיה פונקציונלי, ואיזשהו שיתוף פעולה, מימד של שיתוף פעולה, שיתופיות, גישה מהירה ועוד הרבה מאוד דברים שבאמת מאפיינים את העידן המאוד מהיר וזמין הזה, ואנחנו נדבר גם על זה בהקשר של נאנו למידה. קצת ככה הגדרות לסדר לעצמנו, אז הביטוי הראשון של נאנו-לרנינג, שלפחות אני מכירה, הגיע כבר ב-2006. אליוט מייסי, אחד האנשים המובילים בתחום הלמידה, בעיקר למידה ארגונית, אבל הוא מתעסק בהרבה מאוד אספקטים של למידה על כל גווניה, בעצם אומר לנו שמדובר באיזשהו שינוי פרדיגמה, וכשהוא מדבר על נאנו-לרנינג, הוא בעצם מדבר על זה שלמידה היא כבר לא איזשהו אירוע חד פעמי, נכנסים לקורס של יום, של שלושה ימים, של סמסטר, עושים איזה משהו שהוא מאוד תחום במקום ובזמן, אלא יש פה איזשהו שינוי שמדבר על lifelong learning, על הלמידה המתמשכת הזאת, שקורית כל הזמן מסביבנו, בטח עם הכניסה של הרשתות החברתיות, שזה גם פחות או יותר באזורים האלה, של השנים האלה, וגם עם הכניסה של הטלפונים הסלולריים, למידה הפכה להיות הרבה יותר זמינה עבורנו, והוא באמת הראשון שככה תובע את המושג הזה. וגוגל כמו גוגל, אני חושבת, עשו באמת את ה... אתם יודעים מה, קשה לי ככה להגיד את זה בצורה בטוחה, אבל לפחות זה אחד המודלים הראשונים שאני מכירה, שבאמת לקחו את התפיסה הזאת של נאנו למידה, והפכו אותה לאיזשהו מנגנון שעובד. אז אני רוצה להתחיל מהדוגמה של גוגל, לקורסים של נאנו למידה שעובדים סביב התפיסה הזאת. בואו נכיר את הדוגמה ואז ננסה ככה להוריד מתוכה מאפיינים, הגדרות ודברים שככה יעזרו לנו להבין טוב יותר על מה אנחנו מדברים. שנייה לפני שאני מתחילה את הדוגמה, אישה, יש איזושהי שאלה או הערה בצ'אט? לא, אסנת שיתפה איזה קישור מעניין, אבל חוץ מזה אין... בינתיים אין שאלות. אז אנחנו... הייתה שאלה אם נאנו למידה מחייבת שימוש בטכנולוגיה, אני מניח שתגיע לזה. נגיע גם לזה ממש עוד מעט. אז שנת 2017, צוות מפתחי הלמידה של גוגל מקבלים משימה, הם בעצם נדרשים ללמד אלפי מנהלים בחברה, על טיפוח תרבות צוות בטוחה מבחינה פסיכולוגית, משבט שבאנגלית זה נשמע הרבה יותר טוב, הרעיון הוא בעצם לאפשר איזושהי תרבות שתוביל לעבודה יותר אפקטיבית, ובעצם מה שהם נדרשים לעשות זה לא לקיים איזושהי סדנה או איזשהו קורס, אלא לפתוח את הראש, לחשוב באופן יצירתי, לחשוב בגדול או יותר נכון בקטן. ומה שהם עושים זה בונים מודל שנקרא Whisper Courses, קורס בלחישה. ובעצם הם עושים איזשהו מנגנון ככה מעניין שיושב על מיילים, מיילים של, שהם שולחים לעובדים, מיילים פנימיים בתוך הארגון. בעצם מה שקורה, הם מפרקים את אותה תרבות פסיכולוגית בטוחה למיומנויות מאוד מאוד ספציפיות שכל מנהל ומנהלת צריכים להכיר, ואת הדבר הזה הם מפרקים לגורמים קטנטנים, כשכל אחד מהגורמים האלה מקבל מייל בתצורה הזאת שככה אתם רואים מולכם, באמת משהו שדורש מספר דקות מאוד מאוד מצומצם, ומה שהם מקבלים שם זאת איזשהו רקע לסיפור הזה, למה בכלל חשוב להשתמש באותה מיומנות שהם בחרו, וגם טיפים לאיך לעשות את זה.
והם קוראים לזה קורס בלחישה, כי זה באמת מזכיר ככה לחישה שמישהו מגיע לאותה מנהלת ואומר לה באוזן, בסיטואציה הזאת שאת נמצאת עכשיו, כדאי לך רגע להפעיל את המיומנות הזאת והזאת, כדי לקדם את אותה תרבות מטפחת פסיכולוגית. ובעצם מה שהם עושים, הם שולחים במשך 10 שבועות מיילים קטנטנים כאלה, וגם שולחים תזכורת במשך השבוע, זאת אומרת, בכל שבוע לומדים איזושהי מיומנות ספציפית אחת, וגם מקבלים עליה תזכורת לאורך כל השבוע, דרך הטלפון, דרך המייל, ובסוף השבוע עושים איזשהו סשן משותף של המנהלים, ובעצם מעלים גם ככה אתגרים שהם חוו, גם הצלחות, מדברים שנייה על הפרקטיקה הזאת ביחד, משכללים אותה אולי עם כל מיני דוגמאות, והדבר הזה עובד נהדר, הם בעצם ממש הופכים את זה למנגנון שעובד במגוון מיומנויות, והנה אני גם משתפת אתכם, גוגל כמו גוגל מאוד אוהבים לחשוף את פרקטיקות הלמידה הארגונית שלהם, אז הם גם ממש הופכים את זה לאיזשהו מניפסט ומספרים פה על איך אפשר לעשות את זה בעצמכם בארגונים, ואפילו בנדיבותם הרבה מצרפים איזשהו טמפלייט כזה שאפשר להוריד ולהתאים לצרכים שלנו, והדבר הזה באמת תופס תאוצה בהרבה מאוד ארגונים. אני יכולה לספר לכם שאפילו אצלנו בישראל הקטנטנה יש ככה כמה כיוונים, פה הבאתי דוגמה נפלאה מאוניברסיטת תל אביב, שרינתיה לוין, מי שלא מכיר, חייב להכיר, עזרה להם בעצם להרים את המנגנון הזה, אז גם פה יש לנו 5 שבועות, שבכל יום חמישי יש 5 דקות של למידה במייל, וגם ממש עכשיו בחנוכה האחרון הם עשו איזשהו פרויקט שנקרא סופגניות של למידה במשך 8 ימים, 8 מיקרו-קורסים כאלה, ננו-קורסים, תכף נדבר על ההבדל, וגם בנק הפועלים שלנו עשה משהו דומה, ככה באמת התלבשו גם, לקחו השראה מאותו רעיון של גוגל ויצרו קורסים בלחישה גם לעובדי הבנק שלהם. אז הדבר הזה עובד, ואם הוא עובד כנראה שקורה שם משהו טוב ומעניין, ובואו ננסה גם מתוך הדוגמה הזאת להבין מה זה בכלל, מה זאת ננו למידה. אז המאפיין הראשון שאנחנו רואים בעצם מתוך הדוגמה הזאת, וגם נראה בדוגמאות אחרות, זה שמדובר על למידה מאוד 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 קצרה, אנחנו מדברים על משהו בין 2 ל-3 דקות של למידה בכל פעם, ומה שכדאי שיהיה בתוך אותן דקות מצומצמות של למידה, זה גם איזשהו תוכן וגם איזושהי פעילות ישימה, משהו שאפשר ככה או לחשוב עליו או ממש לעשות אותו. הדבר השני והמשמעותי זה שלמידת ננו חייבת להיות ממוקדת, אנחנו צריכים לקחת באמת ככה איזשהו רעיון מאוד מאוד ספציפי, כמו שגוגל עשו, לקחו באמת את העולם הענק הזה שמדבר על תרבות של ביטחון פסיכולוגי, בטיחות פסיכולוגית בעבודה, וממש פרטו אותו ליחידות קטנטנות, אז זה מה שגם אנחנו נדרשים לעשות כשאנחנו מפתחים ננו למידה, ממש לקחת רעיונות ספציפיים, ולחשוב גם איך אפשר למדוד את זה, ככה להתחיל כבר לחשוב בראש, איך בסוף נבין שהדבר הזה באמת עובד, אז אצל גוגל ראינו, הם ישבו ככה בסוף כל שבוע, ועשו איזשהו סשן כדי להבין אם זה עבד, לא עבד, ומה קרה שם. דבר נוסף שמאוד חשוב להבין לגבי ננו, אנחנו אמנם מדברים על יחידות שהן stand-alone, שממש ככה עומדות בפני עצמן, לא צריך איזה ידע קודם בדרך כלל רחב מדי, אבל הרעיון הוא גם לחשוב על איזושהי אסטרטגיה רחבה. אז שוב, כמו בסיפור של גוגל, אם נפרק את זה לגורמים וניתן רק איזשהו קורסון קטנצ'י כזה אחד, זה לא יעשה אימפקט, אבל אם באמת במשך 10 שבועות ניגע ברעיון הכולל, וכל פעם ניתן ככה עוד גורם ועוד גורם ועוד גורם, זה הדבר שבאמת יעשה את השינוי הגדול שאנחנו מקווים לו, אז חלק משלם, למרות שזה stand alone, כדאי לחשוב על הפאזל השלם. דבר נוסף, ככה הזכרתי גם קודם, חשוב מאוד לאפשר ללומדים ליישם באופן עצמאי מה שאנחנו נותנים להם באותו ננו קורס, וכדאי לחשוב באמת גם על איזושהי משימה קטנה שאנחנו נותנים להם
ליישם לאורך היום, לאורך השבוע, לאורך החודש, כל אחד בהתאם לצרכים שלו. והדבר היפה שבעצם אנחנו מבינים בינינו למידה, וגם מדברים על זה בארגונים שעושים את זה טוב, זה שהיא עוזרת לנו בשגרת העבודה היומיומית. זאת אומרת, הרבה יותר קל לפנות 2 או 3 דקות במשך היום, מאשר לפנות אנשים ל3 ימי למידה בחודש או בחודשיים. אז הסיפור הזה של באמת תמיכת ביצועים וגם למידה שמתחברת לנו במהלך יום העבודה, הופך את זה להרבה יותר יישומי ומזמן את האפשרות הזאת של באמת להתנסות. דבר נוסף שפה ככה אני מתחברת לשאלה שנשאלתי, הסיפור הזה של ננו למידה הוא פשוט מתחבר בצורה מושלמת ללמידה ניידת ולטכנולוגיה, גם באמת בגלל התדירות הזאת וגם ההתאמה לכל אחד בזמן שלו ומתי שנוח לו עכשיו רגע לפנות במהלך היום כמה דקות ללמידה. אז הסיפור של מכשור נייד, טלפונים, לפטופים, טאבלטים, מאוד מאוד מתחבר לזה. כמובן שזה לא חובה, כן? כולנו יודעים שאפשר ללמוד בהרבה מאוד אופנים, אבל זה כן ככה כיוון ששווה לאמץ, ואנחנו כמובן נדבר על זה גם היום. והדבר הנוסף שגם מתחבר לעניין של חלק משלם, זה המכוונות לתדירות גבוהה. שוב, אם נעשה ככה איזשהו ננו קורס ולא נפגוש את הלומדים שלנו במשך הרבה זמן, עד הפעם הבאה שניתן להם עוד איזושהי יחידת ננו, זה יהיה פחות אפקטיבי. אז באמת רצוי לחשוב ככה על תדירות טובה ולהפוך את זה לשיטת למידה, וממש ככה להרגיל את הלומדים שלנו לאופן הלמידה הזה, על מנת שזה יהיה אפקטיבי. מה זה לא? כי גם זה חשוב להגיד. אז ננו זה לא מיקרו. אנחנו בעצם מנסים ככה להבחין בין מיקרו למידה, שאני מניחה שזה מושג קצת יותר מוכר לרובכם, לבין ננו. בעצם אנחנו מדברים על יחידות יותר קטנות ממיקרו. עכשיו אני חייבת ככה לשים פה איזשהו דיסקליימר, לפעמים זה קצת טומטוס, בסדר? כאילו אם נמשוך רגע את הננו ל5 דקות, 7 דקות, כאילו לאזורים האלה של המיקרו, אז לא יקרה שום דבר, אבל הרעיון הוא באמת לצמצם כמה שאפשר את אותה יחידה קטנה, יחידת לימוד קטנה, ליעד מאוד מאוד ספציפי, מאוד מאוד ממוקד, וככל שנעשה את זה יותר ממוקד, זה יהיה יותר ננו. אז זה ככה קצת על ההבדל ביניהם, בכל אופן, גם במיקרו למידה וגם בננו למידה, אנחנו מדברים פחות או יותר על מאפיינים דומים בהתאם למה שהראיתי קודם. הדבר השני שחשוב לומר, בטח בסשן שלנו, של אקדמיה, ננו היא ממש לא תחליף לתוכניות מקיפות או לידע מורכב, אנחנו מדברים פה על איזושהי השלמה. אנחנו הרבה פעמים ככה עושים את הטעות החמורה של לחטוא בדיכוטומיה, אז זה לא או-או. אנחנו מדברים על גם וגם, אנחנו מדברים גם על הקורסים העשירים שנדרשים בכל מקרה, בטח באקדמיה ולפעמים גם בעולם הלמידה הארגונית ובטח ב-K-12, אבל הננו הוא בא כדי להשלים את הסיפור הזה של הלמידה, ולהביא את זה ככה מאוד מאוד דרכים. אנחנו עוד מעט נראה מה המחקר אומר על זה, אז נבין כמה ערך יש לאותה מתודה שמשלימה לנו את הלמידה העמוקה והמורכבת האחרת. והדבר השלישי שחשוב לי לומר בהקשר של ננו, זה שלמרות ככה שלאורך השנים חשבו שננו לרנינג מתאים יותר לעולם המבוגרים, לפיתוח מקצועי, CPD, כל האזורים האלה של באמת למידה של אנשים בוגרים יותר, כשאנחנו משתמשים בזה באופן נכון ולוקחים ככה את האלמנטים ומתאימים אותם לקהלי היעד הצעירים, זה לגמרי מתאים גם לתלמידים הרכים שלנו, ממש כבר מהכיתות הנמוכות, אפשר להשתמש בננו למידה, ואני אגיד גם יותר מזה, ככה הם לומדים היום, אז בטח שאנחנו יכולים ככה להתאים את הדברים שאנחנו רוצים שהם ילמדו, גם לאופן הזה שבו הם לומדים. אז רגע לפני שאנחנו עוברים לחלק הבא. רעות העלתה שאלה מעניינת, רעות אולי את רוצה לפתוח מיקרופון פשוט ולשאול בקולך? רגע. היי. אהלן. שאלתי האם אפשר לפתוח את כל יחידות הננו במקביל כדי שהלומד ילמד בקצב עצמי, או שהמורה חייב לשלוט בתזמון?
אז את נוגעת פה ככה באיזושהי, בשאלה מאוד מאוד גדולה וחשובה, בכלל בעולם האונליין, אונליין לרנינג. אנחנו בעצם צריכים לחשוב על מה המטרה שלנו, ולאיזה, לכמה הטרוגניות יש לנו בקבוצת הלומדים שלנו. אני חושבת שאלה שתי השאלות שכדאי שנשאל. כי אם המטרה שלנו היא באמת ללכת, להטוות איזשהו מסלול ליניארי וככה לעבוד לאט לאט, לבנות רובד על גבי רובד, יכול מאוד להיות שכדאי לפתוח ככה סטפ בי סטפ את אותן יחידות. אבל אם זה משהו שבאמת מאפשר להרבה מאוד לומדים לקחת כל אחד את האזורים שבהם הוא חזק וללמוד בזמן שנכון לו ובקצב שנכון לו, אז אפשר בטח לפתוח את הכל ביחד. ולגבי הטרוגניות, גם שם לפעמים ככה ללומדים הרבה יותר קשה כשאנחנו פותחים להם את כל העולם, את כל סביבת הלמידה, וככה פרה רוצה להעניק יותר ממה שהעגל רוצה לנוק, וצריך להתחשב גם במימד הזה. לפעמים צריך את ההדרגתיות, אבל שוב, זה תלוי גיל, תלוי מטרה, אני אשמח לדבר על זה ככה באופן פרטני, אם תרצי בהמשך. שאלות נוספות? שרה שאלה, אם ננו למידה צריכה להיות תוכנית מראש, או שזה יכול להיות ככה חתיכות קטנות מזדמנות, אני חושב שדווקא אמרת, שבאמת הרעיון זה שזה חלק מאיזושהי, יש איזשהו מסלול, איזושהי תוכנית, איזושהי תמונה גדולה. נכון, אני רוצה גם להגיד לגבי הנושא של התזמון, שאולי להגיד שאם רוצים לבנות סביבה של ננו למידה שמיועדת ללמידה עצמאית, שבה לומדים מתזמנים את הלמידה עצמם, אז בעצם צריך לתכנן את זה ולהבנות את זה, נכון? זאת אומרת, זה לא סתם להגיד, הנה הרמה של יחידות ותעשו את זה מה שאתם רוצים, אלא צריך לתת להם את התמיכה כדי שהם יוכלו ללמוד בצורה יעילה באופן עצמאי. נכון מאוד, ואנחנו באמת נדבר על זה תכף ככה, שנגיע לשלב האיך. שאלות נוספות, אני רואה שככה עוד הצ'אט פעיל. עוד כמה בצ'אט, כן. נראה. אוקיי, השלמת ידע מוקדם, חסר. כן, רותם לגמרי, אנחנו תכף נדבר על זה. אוקיי, אז אנחנו ממשיכים בפיצוח הסיפור שלנו. בואו נדבר רגע על הלמה. ופה דווקא אני רוצה לשאול אתכם, מה, איזה יתרונות אתם מוצאים בננו למידה, ככה, גם מהדברים שאתם מכירים, או אולי ככה ממה שאמרנו עד עכשיו, אז בואו, אתם מוזמנים לפתוח מיקרופון, לכתוב בצ'אט, מה היתרונות המרכזיים שאתם מזהים כבר עכשיו בשלב הזה? אוקיי, אז ממוקד ופרקטי אני רואה, כן, הנה פתחתי לי את הצ'אט, תמיכת ביצועים, מצוין, אז דיברנו על זה שבאמת זה גם מאפשר למידה, אבל גם אני יכולה בכל רגע לחזור בצורה מאוד פשוטה למשהו שלמדתי אתמול או לפני חודש, וממש לעשות את זה באופן פרקטי, קצר, לא לוקח הרבה זמן, מפתח אוריינות, היי סיגל, לגמרי מפתח הרבה מאוד אוריינויות. רק אולי אפשר לבקש, אסנת, אם את יכולה להסביר מה את מתכוונת בתמיכת ביצועים, כי אני לא בטוח שכולם מכירים את הביטוי. אהלן, מה נשמע? בסדר גמור. אני חושבת, אנחנו, as we speak, מכינים פה גם קפה. מאחורה. תמיכת ביצועים זה אומר שתוך כדי שאני עובדת על איזשהו נושא או באיזושהי מערכת, מגיע לי בדיוק המידע הנכון בזמן הנכון, ולא צריכה לצאת לאיזשהו קורס נפרד. לקבל אותו ואז לחזור למערכת כשאני כבר מתמודדת איתה בעצמי וכולי, אז זה בא לי בדיוק בזמן המתאים כשאני מתקשה באיזשהו עניין או מתלבטת. מסכימה לגמרי, וגם היחזור, כי באמת הרבה יותר קל להיזכר בביסים קטנים ובאמת למצוא ברגע שאני צריכה את מה שכבר למדנו בעבר. עוד דברים, אני רואה ככה למידה אינטראקטיבית ושזה זמין וגם מהנייד, מהטלפון לגמרי, יופי. אז תראו, אתם עליתם באמת על הרבה מאוד דברים שככה גם אני סימנתי. אם אני מנסה לכוון לשלושה יתרונות בולטים מאוד של ננו לרנינג לעומת מתודות אחרות ללמידה, אז הדבר הראשון, ושוב אני מחזירה אותנו לאתגר הגדול, זה בעצם מידת המעורבות, האנגייג'מנט, מה שאנחנו קוראים בעולם הלמידה, הרבה יותר גבוהה.
בזכות הסיפור הזה שננו משתלב בשגרת היום-יום שלנו, ודורש באמת רק 2-3 דקות רגע לפנות, הלומדים שלנו מתחייבים ביתר קלות לתהליך כזה, הרבה יותר קל להגיד, סבבה, אני אפנה רק 2 דקות היום, זה נשמע הרבה יותר קל מ-10 דקות או משעה בטח. הדבר הנוסף זה גם הסיפור של היישום המיידי שדיברנו עליו, מאוד מאוד פרקטי, אני מקבלת איזשהו רעיון שאני יכולה מחר בבוקר, בואו נזכר רגע בקורס של גוגל, הוא ממש נותן לי טיפים כמו למשל איך לפתוח את השיחה הבאה שלך עם עובד, במקום לשאול דברים ככה יותר כלליים, ממש לתת לו איזשהו משוב על משהו שהוא עשה אתמול, ומתוך זה להתחיל את השיחה. טיפ קטן שיכול ממש לשנות את האינטראקציה עם אותו עובד. אז הסיפור הזה הוא באמת מאפשר לנו את המעורבות הגבוהה, וגם, תשמעו, זה כיף, כשלומדים ככה משהו קטן, קצר, בדרך כלל עם מולטימדיה מעניינת, אז זה הרבה יותר מהנה מלמידה שהיא יותר ארוכה. פרסונליזציה, אני חושבת שזאת מילת המפתח בעולם הזה של מיקרו למידה, ננו למידה, אני באמת לומדת בזמן שמתאים לי, במכשיר שנוח לי, אין לי יותר מדי מחויבות, כי אני באמת ככה עושה את זה על הדרך, ודיברנו על הסיפור הזה של באמת להתאים את החליפה, אז הסיפור הזה של נאנו לרנינג מתאים גם לתלמידים שקשה להם יותר, כי בנאנו למידה אנחנו מפשטים רעיונות, ובאמת עושים את זה בצורה יש את המשפט המוכר שכדי להבין משהו, תחשבו שאתם מספרים את זה לילד בן 5, אז זאת ממש ככה מתודה שעומדת בבסיס של הנאנו, בגלל שזה סטנדלון, אנחנו ממש צריכים לחשוב איך לפשט את מה שאנחנו רוצים להגיד, בצורה הכי הכי קצרה והכי מדויקת שאנחנו יכולים. אז זה מאוד מתאים גם לתלמידים מתקשים, אבל זה גם מאוד מתאים לתלמידים שהם ככה יותר מתקדמים, כי הם ברגע אחד מרפרפים, אם זה משהו שהם כבר חזקים בו, אז הם יכולים להמשיך הלאה, אולי לקחת באמת רק איזשהו רעיון קטנצ'יק מתוך אותה יחידה, אבל להמשיך ליחידת הננו הבאה. והדבר הבא, שפה זה אולי יתרון גם קצת מהצד שלנו, מהצד הארגוני, מהצד של המורים, של המרצים, טווח הפיתוח הקצר הזה מאפשר לנו להתאים נורא נורא במהירות את הצרכים ואת הדברים שאנחנו רוצים לתת ללומדים שלנו, להגיב מהר להתפתחויות חדשות. זה לא עכשיו לבנות סילבוס שלם ולהכין מאמרים וכל הדברים שאנחנו יודעים לעשות, אלא באמת איזושהי יחידה קטנה שהיא רק נותנת עוד איזשהו רעיון, עוד איזשהו תוכן, פותחת את הראש והיא קטנטנה. אגב, בעולם אנחנו מדברים על זה שננו מפחיתה את עלויות הפיתוח ב-50%, שזה הישג מטורף בטח לכל ארגון שעוסק בלמידה. אז אלה שלושת היתרונות המרכזיים שככה עולים, אבל כמובן שיש עוד הרבה. ואם אני רגע אשאל שאלה קנטרנית, אז הבנו שתוכן מהיר, משעשע, בסדר, מביא את המידע בצורה שתהיה יותר מגניבה, תחזיק את תשומת הלב שלהם, טווח הקשב, אבל האם כמה שניות הדקות באמת מאפשרות ללמד משהו שנשאר לאורך הזמן? מה אתם חושבים? תענו לי. כן או לא? אפשר גם במיקרופון מי שנוח לו. אני חושב שזה תלוי כמה כמה הוא חוזר על זה, או מה המיומנות שאנחנו דורשים ממנו. זאת אומרת, מיומנות זה מה שעושים כמה וכמה פעמים, זה לא משהו חד פעמי. ולכן זה בהחלט, זה המדד. מצוין. מה עוד? אני רואה תלוי במעורבות הלומד בתוכן. דנה חושבת שזה אולי פחות רציני, אם הבנתי אותך נכון. בעיקר אם חוזרים עליו סליחה, כן. שיר. כן. אני חושבת שזה מאוד תלוי בחומר הנלמד. סך הכל מיומנויות בין אישיות או כיווני חשיבה, כן אפשר להעביר מסר קצר, אבל כשמדובר באיזשהו נושא מורכב במתמטיקה, או אני עוסקת בפיתוח קורסים בצפות תכנות, אז סך הכל זה קצת יותר מורכב, זה לא יכול להיות מנותק מההקשר.
מצוין. והנה, אני חושבת שגם קרן, היי קרן, אומרת לנו ככה באמת את ההרחבה לתשובה שלך, אם המטרה היא השלמה לידע הרחב, אז זה יכול להיות אפקטיבי. אז בואו נראה רגע מה אנחנו כבר יודעים מהעולם על הסיפור הזה של ננו למידה. אז ככה אספתי כמה מחקרים מובילים בתחום, אני בטוחה שיש עוד הרבה שאתם תתקלו בהם, אבל כמה דברים שלפחות תפסו את תשומת ליבי. הדבר הראשון שראיתי זה שננו למידה משפרת את הקשב ומסייעת בריטנשן, ובאותו עיבוד לזיכרון לטווח ארוך שאנחנו כל כך מחפשים כאנשי למידה, אז מחקר שראיתי דיבר אפילו על עד 80% יותר זיכרון לטווח ארוך מאשר מתודות אחרות. אנחנו מדברים על מידת המעורבות שעולה ב-50% לפחות, דיברנו על זה גם מקודם, למידה בפרצים קצרים תואמת את יכולת זיכרון העבודה והקשב של הלומדים. בכלל, כל העולם הזה של ננו למידה מאוד מתחבר לעולם הנוירופדגוגיה, מדעי הלמידה, מה שנקרא, וזה באמת תואם להרבה מאוד דברים שאנחנו לומדים שם על המוח שלנו ואיך הוא עובד בתהליכי למידה. אגב, עוד עובדה מעניינת שככה מצאתי, זה שאנשים ממוצעים, כן, כמוני, כמוכם, לוקח משהו כמו 11 דקות עד שמשהו מפריע להם, הם עובדים על משהו, 11 דקות בעיניי זה הרבה, אני חושבת, לי לפחות זה קורה הרבה לפני, אבל פתאום יש איזשהו טלפון, איזושהי הודעה, איזשהו וואטסאפ, או איזשהו טאב שככה קורה לי שנייה לחזור, או איזה מייל, אז זה משהו שאנחנו חייבים ככה להתאים את עצמנו אליו, ואז באמת ננו למידה נותנת מענה טוב לאותם טווחי זמן קצרים. הסיפור של space learning, למידה מרווחת, גם מגיע מעולם הנוירופדגוגיה, מאוד מתחבר למה שאמרתם. אנחנו צריכים לחזור על המידע החדש הזה שלמדנו, עם הפסקות בין לבין, אבל מאוד מאוד חשובה אותה חזרה, אותו תרגול, עם הפוגות באמצע, זה כמובן עולם שלם, אפשר לעשות איזו הרצאה נפרדת בשמחה על כל הסיפור הזה של למידה מרווחת. עוד דבר מאוד מאוד חשוב, הסיפור של עומס קוגניטיבי, שגם שם אנחנו מדברים בעצם על אפשרות להחזיק בזיכרון העבודה, פיסות מידע מאוד מוגבלות בזמן קצר, אז אני חושבת שגם הסיפור של הנאנו לרנינג של המיקוד, ולא להביא שם איזשהו עומס יתר, וממש ככה לתת בדיוק את הדבר שלשמו התכנסנו, גם עוזר להפחית את אותו עומס קוגניטיבי. ודיברנו על היישום, אז אנחנו גם רואים בשטח שבאמת לומדים שלומדים באופן הזה, גם מיישמים יותר בזכות אותה הכוונה. אז אנחנו רואים עוד הרבה דברים מהעולם, שוב, זה יחסית מונח חדש בעולם הלמידה, אני מניחה שאנחנו נראה עוד מחקרים בתחום הזה, בטח בתקופה הזאת ככה של קורונה ודברים שקורים לנו, אז אני מזמינה אתכם גם לשלוח אליי מחקרים מעניינים שאתם מוצאים, כי זה נושא שמרתק אותי. ונעבור לחלק האחרון של how to, האיך שלנו, ופה אני רוצה גם להציג לכם קצת דוגמאות מהעולם. אנחנו נתחיל עם דוגמאות למערכות שממש נולדו בשביל לעשות ננו למידה. אז יש פה ככה בצד שמאל מערכות שהן משלבות גם טכנולוגיית ניהול למידה, מה שנקרא LMS בשפתנו, וגם תכנים שמתאימים לננו למידה. אז אני לא אעבור על הכל, אבל דברים כמו קורנרסטון וגוגל פריימר וג'אנגל מאפ ועוד הרבה אחרים שככה גם לא הכנסתי לפה, בעצם מה שמאפשרים זה קורסים קטנים שארגון יכול לקחת וממש ככה לתת לעובדים שלו להתנסות וללמוד, לצערנו רובם באנגלית, אבל אני חושבת שאנחנו מתחילים לראות ניצנים גם בארץ, ראיתי ככה כמה דוגמאות מעניינות, בעיקר בתחום השיווק, הדיגיטל, אזורים שבהם באמת אנשים צריכים כל הזמן להתעדכן בדברים החדשים. גוגל פריימר אגב, המלצת הבית, שווה להיכנס, זאת אפליקציה של גוגל, שבעצם יש בה הרבה מאוד ננו קורסים כאלה, ששווה לראות את המבנה שלהם, הוא נורא נורא נכון בעיניי, האופן שבו הם פירקו את התוכן ואת את היישום של הדברים שקורים שם. אז מוזמנים ככה תוך כדי הרצאה אני מרשה וגם אחר כך
להוריד את האפליקציה ולהתנסות בכמה קורסים שם כדי להבין, הכל חינמי. בכל השאר קצת יותר קשה להיכנס, כי באמת נדרש שמשתמש בסיסמה. יש בצ'אט גם, גלית שואלת מה המוטיבציה שלו לומדים בעצם להיכנס ליחידות האלה, ואת יודעת, אומרים, אנחנו כולנו נורא עמוסים, ורוב היום עסוקים בלמחוק מיילים, אז כאילו, איך יוצרים מוטיבציה ואנגייג'מנט? וענת מהירה הערה, שאני חושבת שאולי יכולה להתייחס, אני מתנצל שאני לא זוכר מי הייתה זאת ששאלה את השאלה לגבי קורסי תכנות, או קורסים שהם עוסקים בנקרא לזה מיומניות יותר מורכבות או אפילו נושאים תיאורטיים, היא אומרת, אפשר להשתמש בזה למשל בשביל להציג מונחים ומושגים מרכזיים, זאת אומרת ליצור איזושהי שפה של הקורס, אז אני מציג איזשהו מושג, הצג קצר, איזשהו הערכה קצרה, ואז כאילו, ובעצם תומך בקורס שהוא מתקיים בצורה קוריקולרית רגילה. אבל אם את יכולה להגיב גם על העניין של המוטיבציה ואנגייג'מנט, וגם העניין של איך בונים יחידות ננו למידה לקורסים שהם יותר, נקרא לזה, מורכבים. כן, אז אני אנסה ככה באמת בקצרה כדי שנספיק הכל. בעניין המוטיבציה, תראו, אני מגיעה מעולם של מה שנקרא פיתוח למידה, עיצוב סביבות למידה, פיתוח הדרכה, יש בזה הרבה שמות היום. אנחנו נוגעים בזה הרבה במתודות של עיצוב למידה, בטח באונליין, וזה באמת עולם ומלוא, וצריך ככה ללמוד כל מיני טכניקות מעניינות, כמו למשל להתחיל עם איזושהי בעיה, לזרוק אותם ישר לאיזושהי בעיה, או להתחיל עם איזושהי תמונה מעניינת שהם צריכים רגע להבין מה הקשר שלה לבין נושא הקורס. באמת, זה ככה שתי דוגמאות קטנטנות, אבל הסיפור הזה של מוטיבציה ללמידה, נקודה כואבת לכולנו, לכל מי שאוהב ללמד, ואני לא חושבת שננו למידה שונה מזה, שונה בסיפור הזה מדברים אחרים שאנחנו עושים. אז תמיד נצטרך להשקיע במוטיבציה. אני חושבת שהדבר שננו למידה כן עוזר לנו, זה באמת הזמן הקצר הזה, שאנחנו בעצם אומרים ללומדים, בסדר, גם אם ישעמם לכם, ישעמם לכם רק לשתי דקות. אז יש פה איזה משהו שקצת יותר מושך אותם להיכנס לסגנון הלמידה הזה. אני חייבת להגיד כלומדת שעושה את הדברים האלה, באמת מתוך מוטיבציה פנימית ועניין, אני חושבת שזה המפתח, כאילו להיות כל הזמן במיינדסט, כל אחד מכם במה שהוא מלמד, להנחיל את המיינדסט הזה ללומדים שלכם, שכל נושא וכל מקצוע, כל תחום דעת, משתנה כל הזמן, בטח בעידן הזה, וכדי שהם, הלומדים שלכם, יהיו הכי מקצועיים שאפשר, הם חייבים להבין איך הם יכולים ללמוד ולהתמקצע תוך כדי תנועה כל הזמן, בין אם בקורסים ארוכים, בין אם ביחידות ננו. בעיניי זה הדבר הכי משמעותי, להעביר את המסר הזה שלמידה היא מתמשכת וחייבים להיות כל הזמן עם יד על הדופק. ואני חושבת שבסיפור הזה עוזר לנו באמת החלק השני של המסך. כי אם רגע דיברתי על סביבות למידה שהן באמת יותר מיינדד לעולם הזה של ננו למידה, יותר פורמליות נקרא לי, זה שעומד מאחוריהם ארגון או גוף או אקדמיה, למשל במודל מה שאתם תעשו היום, זה בסופו של דבר משהו שהאקדמיה נותנת בפוש ללומדים שלה. אבל הדבר המעניין יותר בעיניי, זה הצד השני, שהוא באמת מדבר על מוטיבציה פנימית, זה בעצם כל הרשתות שעומדות לרשותנו ומאפשרות לנו ללמוד כל הזמן ולהתעדכן כל הזמן, גם מאנשים שהם מומחים בתחומם, משפיעני רשת מקצועיים נקרא להם, וגם הרבה מאוד קבוצות שבהם אנחנו לומדים אחד מהשני ואחד עם השני. אני חייבת לספר לכם שאני לומדת הכי הרבה מהחלק הזה, מצד ימין, אני כל הזמן ככה נכנסת לקבוצות שיש בהן דברים שמעניינים אותי, שנוגעים לתחומי התוכן שבהם אני עוסקת, עוקבת אחרי אנשים שאני יודעת שכל מה שהם מוציאים מהפה כנראה יהיה מעניין ורלוונטי, ועשיתי לעצמי הרגל ממש להיכנס כל יום לפחות לכמה דקות, למשהו מהדברים שאני נמצאת בהם, או לאיזה קבוצת פייסבוק מעניינת, או קבוצת וואטסאפ, או ללינקדאין, או ליוטיוב, ותכף נרחיב על הסיפור של טיק טוק שנמצא פה. אני זוכרת את השאלה השנייה,
אנחנו נחזור אליה עוד מעט, בסדר? ככה תשאירי אותה בראש, כי אולי דרך הדוגמאות יהיה לנו יותר קל לדבר על זה. פה אני רוצה להראות לכם דוגמה למערכת שממש נולדה לנאנו לרנינג. רגע, אני רק בודקת שיש לנו סאונד, יש, אוקיי. אז הנה, אני מראה לכם סרטון קטנצ'י כדי שתבינו מה זה עושה. Okay, so what if you could teach, train, and learn as easy as sending a text message? Wouldn't it be great to just meet learners where they are and to take the friction, inaccessibility, and dullness out of learning and training? Yeah, we thought it would. That's why we came up with Aerist, the world's fastest and most effective learning and training tool for companies and training leaders everywhere. The idea is simple. Make learning as easy as a text a day. Create courses and trainings quickly and seamlessly with our platform and instantly launch them to learners via WhatsApp, SMS, Teams, Slack, and more. Got existing materials to spare? You can count on our content team to make anything text-friendly in basically no time. Curious about engagement? We have dedicated analytics for that too. Just try not to fall off your chair when you see those completion and engagement rates soaring. So, get those thumbs flexing and join the world's leading organizations for a new way to teach and train, one text at a time. Create your... טוב, אז זאת פרסומת למערכת נפלאה, שאגב אני מכירה את המייסד שלה, שהוא גם איש מקסים, אבל זה ממש לא בא לעשות פרסומת למערכת הזאת. מה שרציתי להראות בדוגמה הזאת, זה שבניגוד לטכנולוגיות לייט יותר, כמו למשל המיילים שגוגל השתמשו בהם, יש לנו מערכות היום שבאמת גם יודעות לנטר את הפעילות שהלומדים עשו. ואז הרבה יותר קל לנו גם לקבל תובנות ברגע, יש שם דשבורדים, אגב גם במודל יהיה לכם הרבה יותר קל אם תפעילו ננו למידה דרך המודל, כמו שהיום תלמדו בסדנאות, כי יש לכם את הנתונים האלה, אתם יודעים כמה נכנסו, כמה זמן הם היו, מה הם עשו כשהם השתמשו בתוכן שהעמדתם לרשותם, וכמובן הרבה מאוד אפשרויות לשיתופיות ודברים אחרים שאפשר לעשות באמצעות הטכנולוגיה, ככה שכל לומד, לא משנה איפה הוא נמצא ובאיזה שעה הוא לומד, הם יכולים עדיין להתחבר לתוך אזור מסוים שהקדשנו לאותה למידת ננו. אז מערכות מהסגנון הזה של אריסט, יש לנו היום דומות ומובדות נהדר. אני רוצה להראות לכם עוד ככה, נרוץ על כמה דוגמאות. אישי, כמה זמן יש לי? 10 דקות בערך? כן. אחלה. אז אני ככה רצה, אני לא אתעכב יותר מדי על כל דוגמה, אבל חשוב לי שתראו כל מיני סגנונות לננו למידה. אני מזכירה, התחלנו מאיזשהו פורמט מאוד מאוד פשוט של גוגל, בסך הכל טקסט עם אפשרות לשלוח את זה דרך המיילים. אבל אני רוצה להראות לכם עוד דוגמאות קצת יותר מורכבות מהעולם הזה כהשראה, ואולי ככה נוכל לקחת משם כמה רעיונות כל אחד מכם ללמידה שלו. אז אני מתחילה מאיזשהו סרטון אינטראקטיבי, תכף תבינו איך, שבעצם אייס העולמית הכינו לטובת העובדים שלהם. זאת אומרת, עובדי אייס לומדים באמצעות הסרטון הזה איך להיות עובדים יותר טובים, יותר מקצועיים ממה שהם היום. אז בואו תראו איך זה מתחיל. Sir, could we ask you a few questions about Ace? Ace Hardware? I doubt I'll go back. That was just a nightmare. Mind telling us what happened? I'm the customer for crying out loud. They treated me like I was an intruder. I was just running an errand for my wife, gardening gloves and bird feed. It shouldn't have been as hard as it was. I didn't know where that stuff was, so I needed help to find it, at least to be pointed in the right direction. Hate to do that. I'm not gonna do that. I don't hey, even do it in my own house. Can I borrow 10 bucks for lunch? Mitten stole my money. Your cat stole your money. Yeah, if I leave my wallet out on the counter, it runs down to the basement with it. Excuse me, could one of you help me? From that concert last night, and I was like, super hammered, so I was running late. So. That is awesome. Yeah, so can I borrow the money? אז בעצם הבחור הנחמד הזה מספר על חוויה נוראית שהייתה לו כשהוא הגיע לקנות בחנות, וככה משחזרים את היום שלו ואנחנו רואים מה קורה לו כשהוא נכנס. אז הדבר הראשון שהוא עושה, הוא בעצם פונה למוכרים ומבקש את עזרתם, אבל הם עסוקים בדברים שלהם ובסיפורים פרטיים. ואז מה שאנחנו מבקשים מהלומדים זה לסמן לאורך כל הסרטון, ויש עוד הרבה סיטואציות כאלה, אגב, סופר הומוריסטי וכיפי לראות את זה,
לסמן בסרטון איפה זיהינו שיש פה בעיה ולמה. ואז בעצם מה שזה יוצר זה דגלונים קטנטנים כאלה, שבסוף כשאנחנו לוחצים I'm done, יש לנו גם את הטעויות שאנחנו זיהינו, כן, כולל הג'יברי שלי, וגם את מה שבאמת אותם מומחים שפיתחו את הסרטון הזה, אנשים שרצו ללמד אותי, כתבו שבאמת בדקה הזאת והזאת היה כך וכך, ובדקה הזאת והזאת, אז זאת איזושהי מתודה שבאמת מאפשרת לנו ללמוד מתוך סיטואציה מבוימת אמנם, אבל באמת ככה מכניסה אותי הלומדת בתוך מספר דקות מצומצם לעולם שלם שבו אני יכולה גם לחוות בסיטואציה, גם לנתח אותה, וגם בסוף לקבל פידבק מקצועי מהאנשים שפיתחו את אותה למידה. אני רצה לדוגמה הבאה. ואגב, הכל יהיה לכם זמין אחר כך, אם תרצו בשמחה, אני אשלח את הכישורים. קראש קורס, לא יודעת כמה מכם מכירים, יש להם מיליוני מנויים, זה ערוץ יוטיוב, שבעצם התחילו שני חבר'ה, שכחתי את השמות שלהם, אבל מה שהם עשו זה באמת הנגישו קורסים אקדמיים ככה מורכבים, נדמה לי שהם התחילו בהיסטוריה ובביולוגיה, אבל היום הם באמת מלמדים הרבה מאוד תחומי דעת, וממש מפרקים אותם לסרטונים קטנטנים, דיברנו על Keep it simple, על ההפשטה, על השיח המאוד מאוד קונקרטי ומדויק, שווה לכם להיכנס לערוץ הזה רק כדי לראות ככה איך הם מלמדים רעיונות מאוד מאוד מורכבים. אני חוזרת לשאלה הקודמת על קורסים יותר ככה עמוקים מורכבים שיש בהם הרבה מאוד מידע, שווה להציץ לראות איך הם עושים את זה, אני חושבת שהם עשו פה פיצוח נורא נורא מעניין. כן. שאלה? שמעתי משהו? אוקיי. אז אני עוברת לדוגמה הבאה. BBC, פיתחו את Bite Size. זה גם כבר די ותיק, כמה שנים טובות אני מכירה את זה, וזה בטח עוד קצת לפני. מה שהם עשו, הם בעצם משתמשים פה במידע קיים, בטלוויזיה, בתכנים ש-BBC מפיקים, והם הופכים אותו לקורסים קטנטנים, הם מדברים פה K-12, מכיתה א', אפילו גן לדעתי יש להם פה, כן, הנה, יש להם H3, וגם דברים ככה שמתאימים ללמידת מבוגרים, גם פה פיצוח מאוד מאוד מעניין, שווה להיכנס, אין לנו זמן, אבל להיכנס לאתר ככה לשוטט, לראות דוגמאות, חלק מהדברים חסומים למי שלא נמצא ב-UK, אבל אפשר לראות ככה כמה דוגמאות כדי להתרשם. IBM גם פתחו ספרייה שלמה של נאנו קורסים, מיקרו קורסים, גם חלקם פתוחים, חלקם בתשלום, אבל הרעיון הוא באמת להתמקצע בנושאים מסוימים, באמצעות קורסים קטנטנים כאלה, וגם בסוף לקבל על זה איזשהו בדג', שזה גם אחד היתרונות בלמידה באונליין, אנחנו בעצם מקבלים איזושהי הכרה פורמלית על מה שלמדנו, על אותם כישורים, אותן מיומנויות, בדמות טאג דיגיטלי כזה שאני יכולה לאסוף איתי, לחבר את זה לרזומה שלי, להראות למנהלים שלי, לעשות עם זה בעצם כל מה שאני רוצה, זה הופך להיות איזשהו הישג למידה אישי שלי, שהולך איתי לכל מקום. אז גם מעניין, שווה להיכנס לשם, חלקם חינמים ואפשר להתרשם. ועכשיו אני רוצה לשאול אתכם שאלה, האם אתם נמצאים בטיק טוק? ותענו לי בכנות, בצ'אט, אני רואה שיש פה הצטרפות להמלצה על קראש קורס, תודה ישי על הכישורים שאתה מוסיף, כן, אז טיקטוק לא, בינתיים אני רואה שיש עלון. מי שכן נמצא בטיקטוק שירים אצבע, כי נראה לי שזה... גדול. הנה, גלית, נו ברור. גלית, נו, כמובן. טוב, אז אל תרגישו לא בנוח. בסדר? הרבה אנשים מעל גיל 12-13 אני רוצה להגיד, לא נמצאים שם, אבל מה שאני רוצה להגיד... כל הפוליטיקאים שלנו, כן? הפוליטיקאים. נכון, שגם נכנסו לאחרונה, יש לי הרבה מה להגיד על האופס שבו נכנסו ואני אחסוך את זה. אני רוצה להגיד לכם שאתם מפסידים, כי טיק טוק היום היא הרשת החברתית הבאמת מובילה, אנחנו מדברים על יותר ממיליארד משתמשים, ומה שקורה שם בהקשר של למידה הוא היסטרי בעיניי. בעצם מה שטיק טוק עשו, אז החליטו שהם פותחים ממש השטג כזה שקוראים לו learn on TikTok,
בזמנו הם חשבו לשים איזשהו טאב שבמקום לראות את הפיד עם הדברים הפחות פחות רלוונטיים ללמידה, אני אומרת בעדינות, יהיה לי טאב שהוא רק טאב של למידה, ואני גוללת שם ורואה רק דברים שבאמת מעניינים ואני יכולה ללמוד מהם. זה עוד לא ממש קרה, זה ניסיוני עדיין, אבל מה שכן קרה, הם פתחו ממש אקדמיית למידה, הם פונים ליוצרי תוכן מכל הסוגים, בסדר? אפשר ללמוד שם גינון ובישול, וגם דברים הרבה יותר עמוקים, כמו הדברים שאנחנו עוסקים בהם בתחומי התוכן האקדמיים שלנו, והם בעצם מאפשרים לכל יוצר תוכן להעלות לשם תכני למידה, ולכל מי שרוצה ללמוד, ממש ללמוד בסרטונים של, מי שלא יודע, טיק טוק זה בין 15 או 30 שניות סרטון, אי אפשר לחרוג מעבר לזה. אז בעצם זאת פלטפורמת למידה מחתרתית כזאת, בלתי פורמלית, שהולכת וגדלה, ואם ננסה רגע להבין למה לומדים בטיק טוק, ולמה זה כל כך עובד טוב היום, ויש לכל מי שבעצם מפרסם שם תכני למידה עשרות אלפי ואפילו מיליוני צפיות לפעמים, אז אולי אם נעבור על המאפיינים האלה נבין קצת יותר. הדבר הראשון, הסיפור הזה של יצירה, creating, בעצם גם מורים וגם תלמידים, שאני אומרת מורים זה כמובן מרצים או אנשים שמלמדים כל מיני דברים שלאו דווקא מהאקדמיה, בעצם מוצאים פלטפורמה שמאפשרת להם ליצור, יש שם תוכנות עריכה מאוד מאוד מתקדמות יחסית לעריכת וידאו, והכל נעשה מהמכשיר הקטנצ'י כזה, לא צריכים איזה אולפנים, אתם תכף תראו דוגמאות, ועולם היצירה הוא היום אחד האלמנטים הכי בולטים באופן שבו ילדים לומדים, אז זה נמצא שם ולכן זה מושך אותם. הדבר השני שהוא ככה קצת קשה לחלקנו לעיכול, אבל אנחנו חייבים להודות בזה, משפיעני רשת הפכו למומחים החדשים. אנחנו היום מחפשים לאו דווקא איזשהו שם לא מוכר שיושב באיזושהי אקדמיה מרוחקת, אלא אנשים שעובדים ברשת, שנמצאים שם, שהם מוכיחים את הידע שלהם בצורה מאוד מאוד בולטת. אגב, אנחנו רואים את זה גם בתחומים אחרים, תחשבו למשל על כל סיפור החיסונים וקורונה וכל מה שקורה לנו בשנתיים האחרונות, כמה אנחנו באמת מחפשים את האנשים שפועלים ברשת ושיהיה לנו קל לפנות אליהם בצורה שהיא בלתי אמצעית ויותר נגישה, והם גם עונים לנו, הם נמצאים שם והם עושים וובינרים פתוחים לקהל. זה אנשים שיודעים לעבוד עם הרשת ולהביא את המומחיות שלהם דרך הערוץ הזה. אז חשוב שנבין את זה, ובטח שכדאי לאמץ משם אלמנטים. הסיפור של למידה מענה ולפגוש את הלומדים איפה שהם כבר נמצאים וחיים, ברור שזה מגביר מוטיבציה ומעלה את האינגייג'מנט, והסיפור של למידה חברתית, שגם עליו אפשר לעשות הרצאה שלמה, אבל באמת הרעיון הזה של ללמוד ביחד, אני ולומדת מסין ולומדת מארצות הברית ולומדת מאירופה, ומכל מקום שבו אנחנו נמצאים ובכל שעה שבה אני פגשתי את התוכן הזה, אבל כולנו מגיבים על אותו תוכן ויכולים לעשות שם דיון שהוא באמת מאוד מאוד רחב והרבה יותר מהכיתה האורגנית שבה אני לומדת. אז זה ככה באמת ארבעה מאפיינים מאוד מאוד כלליים ללמה למידה בטיק טוק ובכלל למידה ברשת עובדת, ואני רוצה להראות לכם דוגמה, והבאתי ארבע דוגמאות ישראליות כחול לבן, כדי שתבינו שהטרנד הזה מחלחל גם אלינו. יש פה בעצם ארבעה מורים אדירים שהפכו להיות המורים של המדינה. יש פה מורה לאנגלית, מורה לפיזיקה, עוד מורות לאנגלית, אין לנו הרבה זמן, אבל אני אראה לכם רק דוגמה אחת קטנה, לאיך המורה לפיזיקה מדגים את אחד העקרונות. ככל שגוף מהיר יותר או כבד יותר, יש לו יותר טנע, כלומר התנגשויות איתו יהיו יותר משמעותיות. בואו תראו, גוף קטן עם מהירות נמוכה מתנגש. ועכשיו משקל נמוך עם מהירות גבוהה מתנגש. ומה אם גוף עם מסה גדולה יתנגש בגוף עם מסה קטנה? חוק שימור הטנע אומר שלפני התנגשות ואחרי התנגשות יש את אותו טנע. אז אם גוף גדול העביר את הטנע שלו לגוף הקטן, הגוף הקטן יעוף במהירות הרבה יותר גבוהה מהגוף הגדול. וזה נכון גם בסיבובים ולא רק בתנועה ישרה. כן, אני עוצרת פה, אתם מבינים, באופן שבו אנחנו מערבים את החיים שלנו אפילו, את המקום שבו אנחנו נמצאים, וכל כך פשוט להכין סרטון כזה, ולהגיע ללומדים,
בצורה אחרת, יותר מענה, יותר אינגייג'ית, יש להם מיליוני צפיות, אתם חייבים להיכנס ולראות איך הם מלמדים, הם באמת עושים את זה בצורה אחרת, הם משתמשים בכל הטכניקות של הרשת, כולל אתגרים שיש בטיקטוק, והרבה מאוד דברים שככה הם ימצאו מתוך הטיקטוק לתוך עולם הלמידה, ממש ממש מומלץ בחום, ילדים היום מכירים אותם וככה הם לומדים, לא רק עם המורה האורגני שלהם בכיתה, גם עם המורה בטיקטוק. אז שווה להכיר, ואגב, גם תלמידים מעלים היום תכני למידה לטיקטוק, פה יש גם שלוש דוגמאות שהבאתי מתלמידים שפתחו קבוצה לקראת הבגרות בהיסטוריה, ובעצם מעלים כל מיני ככה מושגים מורכבים בסרטון טיקטוק קטן, ומשתפים את החברים שלהם כדי שגם להם יהיה יותר קל ללמוד ואולי להיזכר דרך השיטה הזאת. אז שוב, אני אשלח את הקישורים אחר כך, אתם מוזמנים לראות. אני רצה ככה על כמה דברים שנורא חשוב לי עוד להגיד. דיברנו הרבה על טקסטים, על וידאו, לא לשכוח את האודיו. וטל פלורנטינה מופלא, ממש קורא לזה מהפכת האודיו, והוא מגיע אלינו עם סמוראי שלו, שגם אחרי המוצר המדהים הזה שווה לעקוב, ובעצם מה שהוא אומר לנו, חבר'ה תשתמשו באודיו, זה ערוץ שהיום מאפשר לנו ללמוד, גם כשאנחנו עושים דברים אחרים, והוא מראה לנו ככה כמה גרפים מעניינים, ונקודות למידה ששווה לנצל אותם, כמו בשעות הבוקר שאנחנו ככה מתארגנים, אז אפשר לשים בטלפון איזשהו פודקאסט ולשמוע על הדרך, כמו בנהיגה כמובן, שלדעתי כולנו כבר עושים את זה היום, ניקיון, יוצאים עם הכלב, ספורט, כל הרגעים המתים האלה ביום, הם רגעים שאפשר לנצל לנאנו-לרנינג של כמה דקות טובות, ובעצם להיות בעולמות האלה, אז שווה, תעקבו, תיכנסו, תראו מה הוא עושה שם, אפשר ללמוד הרבה מהאופן שבו הוא מפעיל את הפלטפורמה שלו. גם משרד החינוך היקר שלנו משתמש במתודות האלה, גם לזה אני אתן לכם ככה כישורים, אתם מוזמנים להיכנס, אני אראה איזושהי דוגמה קטנה מנאנו לרנינג של שגורות חשיבה, בעצם יש פה איזושהי מכונת חטיפים, שכל פעם שאני לוחצת עליה, אז עולה לי איזושהי שגרת חשיבה נחמדה, זה פותח במזכירות הפדגוגית, ובעצם אני יכולה לראות ככה ממש איזשהו טיפ נחמד שאני יכולה להפעיל, עוד רגע בכיתה שלי או מחר בבוקר עם התלמידים שלי, אז עוד רעיון נחמד לנאנו למידה. גם אנחנו במתח עובדים הרבה עם נאנו למידה בכל מיני קונסטלציות, אז ממתקי למידה שלנו למי שעוד לא מכיר, זה בעצם ניוזלטר חודשי שיוצא עם ארבעה נאנוים קטנטנים כאלה שבאמת לוקח כמה דקות ללמוד, למידה על למידה. אז גם את זה אני אשלח לכם ככה שתראו, ויש לנו הרבה מאוד פעילויות ומשחקים ובאמת עושר גדול באופק שלנו, במערכת שלנו, שגם מותאם לאותם אלמנטים של נאנו שהזכרתי קודם, אז גם זה יהיה פתוח עבורכם אם תרצו. את הדוגמה הזאת, אני לצערי כבר לא נספיק לראות, אבל אני אשלח לכם ואני ממש ממש מבקשת מכם, תתנסו בה, היא מתאימה לכל אחד שנמצא פה, תיכנסו, תתנסו, שלחו לי אחר כך אם בא לכם ככה מה חשבתם עליה, זאת בעצם לומדה קטנטנה של כמה דקות שמלמדת אותנו על ההבדלים בין היציאות השונות במחשב בצורה מאוד מאוד יישומית שממש מתאימה לעולמות הנאנו למידה. אז באמת זרקתי לכם פה כל כך הרבה דוגמאות, יש עוד המון אבל ככה ריחמתי אז הבאתי דברים בולטים, אתם מוזמנים להיכנס וללמוד. לסיכום, איך מפתחים נאנו למידה? זה באמת עולם ומלואו, הזכרתי כבר קודם, אבל עדיין כל אחד מאיתנו יכול לעשות את זה, אם אנחנו נגדיר מראש את הנושא, את הרעיון, את המושג, את אותה אסטרטגיה כללית שאנחנו רוצים לגעת בה, ולהבין מה אנחנו רוצים אבל שיקרה היום, אחרי השתי דקות האלה שהלומדים שלנו יעברו, מה הם ידעו וגם מה הם ידעו לעשות. שזה נורא נורא חשוב לדייק את השאלה הזאת, ולעשות זה לא בהכרח עכשיו ללכת ולדעת איך, לא יודעת מה, להכין הוגה, או לתכנת בפייתון, לעשות זה גם אולי להסתכל שנייה על דברים בצורה יותר ברורה, או לדעת לנקוב בהגדרות מסוימות שנתנו להם, אז כל אחד מכם ככה יכול לחשוב על הדבר הזה בהתאם למטרות שלו, לשלב כמובן מדיה מסוגים שונים, דוגמאות מאוד מאוד עוזר, לתמצת,
יש לכם שבריר שנייה למשוך אותם ולהישאר בשביל עוד 2-3 דקות, אז באמת תהיו תמציתיים וזה יעזור נורא. ועוד מודל מתנה ככה שאני נותנת לכם מעולם פיתוח הלמידה, אבל בכלל הוא מודל שמוכר היום בהרבה מאוד תחומים, מודל סמארט, שבעצם אומר לנו על כל דבר שאתם מפתחים, כל יחידת למידה, קורס בכלל, גם דברים גדולים יותר, זה מתאים, תחשבו על חמשת האלמנטים האלה. האם אתם מספיק ספציפיים ומבינים מה אתם מבקשים שהלומדים שלכם ידעו בסוף? האם זה מדיד? איך בעצם תדעו שבאמת השגתם את המטרות? ויש פה עוד הרבה מאוד ככה כיוונים, גם אתם יכולים להעמיק ולראות, אבל בגדול אני חושבת שמאוד מאוד ברור המסר שאנחנו כדי ללמד באופן הזה חייבים רגע לעשות איזושהי עבודה עם עצמנו, להיות יותר מדויקים, להבין מה אנחנו רוצים להשיג באותו תהליך למידה, להיות רלוונטיים עבור הלומדים שלנו, לחשוב על האסטרטגיה הגדולה ועל המטרות לטווח רחוק, ולהבין איך הננואים האלה מתחברים גם למטריה הגדולה וגם משיגים את המטרות הספציפיות שלהם. ובאמת במשפט סיום, אני חושבת שאם רגע נסתכל על העתיד שמחכה לנו, שאני ממש לא אוהבת לחזות אותו, אבל כן אני אוהבת ללמוד ממגמות ולהבין לאן אנחנו הולכים ולנסות להתכונן לזה, אז לפחות ממה שאנחנו רואים, אפשר להגיד שננו למידה הולכת להשתלב בשגרת הלמידה שלנו, ושוב אני מדברת על כל הסקלות, גם K-12 וגם אקדמיה וגם למידה ארגונית ביום העבודה שלנו, הרעיון הזה שזה הופך להיות לזול יותר ונגיש יותר, בטח משחק עם המגמות שאנחנו מכוונים אליהם היום ללמידה יותר איכותית ונגישות, והתפקיד שלנו, המלמדים, תמיד יהיה משמעותי, אני לא חושבת שאי פעם הטכנולוגיה או מתודה כזאת או אחרת תחליף אותנו, אבל מה שכן צריך להבין זה שאנחנו צריכים קצת לשנות את האופן שבו אנחנו מלמדים, להיות גמישים יותר ולהיות יותר עוצרים, כן, קוריישן מה שנקרא, ולנסות לאסוף גם טכניקות, גם תכנים, גם להשתמש יותר ברשת, כדי באמת להיות יותר רלוונטיים, יותר סגלנים, ובעיקר להעביר את המסר הזה ללומדים שלנו, שככה אנחנו מצפים גם מהם להיות בהמשך. אז ככה אני מסיימת עם התמונה המהממת הזאת, שאתם בטח מכירים, של קוסמה, האומנית המדהימה, ה-Infinity Room. אנחנו ב-Infinity World, וממש ממש כדאי שניתן גם לעצמנו וגם ללומדים שלנו כלים שיעזרו לנו להתמודד עם העולם הבלתי מוגבל הזה, ולהיות ככה לומדים קצת יותר טובים. אז תודה רבה לכם. אני זמינה לשאלות אם נשאר עוד זמן, ישי, לדעתי כבר חרגתי. אני חושב שבכל זאת ניתן כמה דקות לשאלות. עלו שאלות גם לגבי מה אם מישהו רוצה להרחיב, אגב אני שמתי בצ'אט לינק למודל של התרגול, של מה שקראתי ארגז חול, מי שעוד לא נרשם אז תוך כדי השאלות אפשר, אז באמת עלו שאלות לגבי איך מחברים, מה אם מישהו רוצה להרחיב, אין? מישהו ראה איזה משהו באיזה כאילו מין נגיס כזה או ככה משהו מתומצת כזה בננו למידה, והוא אומר אוקיי אני רוצה ללמוד עוד. אני חושב שזה מתקשר גם לדוגמה שנתתי עם טיק טוק, שסביב אותו אירוע למידה קצר אז יכולה להיווצר קהילה, אז יש גם את גם את האלמנט של הלמידה השיתופית החברתית, גם את האלמנט של הלמידה בניהול עצמי, שאם אני רוצה לצאת מפה הלאה, ובאמת צריך כשמעצבים יחידת ננו, אז גם לחשוב על האקזיט פוינט, זאת אומרת גם לחשוב על איך מפה יוצאים ללמידה נוספת. נכון מאוד. ובאמת לא הספקנו לדבר על המקומות מושבים בחיים, מה שנקרא, שננו פוגש אותנו, אבל כמובן שזה יכול להתאים לפני שיעור, אחרי שיעור, במהלך שיעור, ובהרבה מאוד סיטואציות אחרות, ואז צריך באמת לעשות את ההתאמות הקטנות האלה, כדי שזה יהיה יותר אפקטיבי. כן. הייתה גם שאלה לגבי, שהזכרת בספציפית את הרשתות החברתיות, לגבי
בואי נגיד, פייק למידה. זאת אומרת, זה שלפעמים כאילו אי אפשר לדעת בעצם מה המקור והסמכות של מי שאנחנו לומדים ממנו, ויכול להיות שמשהו מלמד אותנו לא נכון, או זה פרסומת לאיזה מוצר מסחרי, או מקדם כל מיני אג'נדות. אני חושב שזה נושא נורא רחב, שבכלל צריך לחשוב לגבי כל הלמידה ברשתות חברתיות, ופיתוח של כישורים אפיסטימולוגיים וחשיבה ביקורתית, נושא שהוא הרבה מעבר לתחום של הננו למידה. נכון. אבל למידה רשתית בכלל באמת מזמנת את מצד אחד את העושר המופלא הזה, ומצד שני גם הרבה מאוד טעויות. אגב, לא כולם זדוניות, כן? דברים שככה מתגלגלים בגלל הרשת, כל מיני מיתוסים שהופכים להיות נחלת הכלל בזכות הרשת, אבל הם בעייתיים לחלוטין ולא נשענים על... אגב, גם בבלוג שלי, שלא סיפרתי, אבל אני כותבת בלוג שנקרא עידן הלמידה, אני מפצחת שם כמה מיתוסים על למידה, אז שווה גם להיכנס לשם. אבל לגמרי, אתה צודק, אישי, שווה סשן בפני עצמו על איך באמת ללמד לומדים, להתנהל בעולם כזה של פייק ניוז ודיפ פייק, והוא כנראה רק ילך ויחמיר, אז צריך את הכלים האלה. בועז, רצית לשאול משהו? אתה רוצה לפתוח מיקרופון? כן, הנה, פתחתי. היי, שאלה מאוד מעניין. אבל יש שאלה שמציקה לי בכל זאת. זאת אומרת, אחד או דרישה אפילו מרכזית מהשכלה אקדמית וגם של בתיכון, היא לייצר תהליכים של הפשטה והכללה, לצאת מהדוגמאות הקונקרטיות וליצור תפיסה רחבה יותר ומופשטת יותר של, של כל תחום הידע. והשאלה אם יש לך דוגמאות מהסוג הזה שעוסקות בהכללות והפשטות, כי ברור לסמלץ תגובה על ידי ילד שמתנגש בזה מאוד נחמד, אבל קשה לי להבין מזה את העיקרון הפיזיקלי שעומד מאחורה ברמה המתמטית שלו. וקשה גם להסביר אותו בצורה הזאת. אז באמת יש הרבה מאוד דוגמאות שהן מגיעות, לא הבאתי לכאן, אבל דוגמאות ככה יותר מורכבות של סימולציות, סימולטורים ממש, שככה עובדים עם 3D וטכנולוגיות מתקדמות אחרות. אפשר להראות דברים הרבה יותר מורכבים, גם בינינו למידה, אני מאמינה בזה, אבל כמו שאמרתי בהתחלה, זה גם וגם, זה אף פעם לא יחליף, וצריך אנחנו, מי שמפתחים את אותה למידה, צריכים להחליט מה מתאים לכאן ומה מתאים לכאן. אז... בתור מי שבדוקטורט שלי עסקתי בהוראת מתמטיקה, אז אני חושב שהפיצוח פה, זאת אומרת שלקחת מושג מורכב, ומתמטיקה זה נושא אחד, אבל יכול להיות גם בתחומים אחרים, לקחת מושג מורכב וליצור איזה מה שנקרא aha moment, זאת אומרת שמישהו בשתי דקות פתאום, אוקיי, כאילו, עכשיו אני מבין או אני תופס את המושג, זה אתגר מאוד גדול, זאת אומרת, זה צריך איזושהי סוג של וירטואוזיות בשביל לעשות את זה. אבל השאלה היא שם, אם אתה לא יוצא את המצב. אבל אין פה, בעיניי באמת אין פה נוסחה לאיך לעשות את זה, זאת אומרת, זה באמת, אני חושב שיש מורים מאוד מוכשרים שמסוגלים לעשות את זה, אבל זה קשה, אין מה להגיד. אבל השאלה אם אתה לא חושש שאתה יכול ליצור במצב שאתה יוצר ידע סיגמנטרי, אני ידע את כל העצים, אבל אני לא אבין איך נראה היער. אז אני חושב שבשביל זה שיר אמרה אחד מהמאפיינים של הננו למידה זה שזה לא יחידות מנותקות, כן? אלא זה חלק מאיזשהו מארג. וכשאתה עושה את העיצוב למידה, אתה צריך לחשוב איך הדברים האלה משתלבים. כן? ולפני שעבדנו על ההכנה של היום הזה, אז דיברנו למשל על זה שאפשר לתת איזושהי יחידה כטיזר, לשיעור, נניח אני הולך לפתוח נושא חדש, אני שולח איזושהי יחידת ננו כזאת 3 ימים לפני, ואז זה אומר שכשהתלמידים מגיעים לשיעור, הם כבר נחשפו, הם כבר, יש להם איזשהו פריימינג, זאת אומרת, הם כבר ככה קצת בראש, כן? אני חוסך לעצמי בעצם את השוק הראשוני של הכניסה לנושא החדש. או להשתמש בזה, כמו ששיר אמרה, ל-spaced repetition.
זאת אומרת שאני לוקח איזשהו מושג, וכל כמה שבועות אני שולח תזכורת לגבי המושג הזה, או לגבי דברים שקשורים, וככה אני מחזק את הזיכרון על ידי זה שאני עושה חשיפה חוזרת לאותו מושג. וגם את הקשרים בין המושגים ואת כלומר, זה לא פותר אותי מלתכנן את כל מכלול השיעור, על ידי כך שאני יוצר סגמנטים נורא נחמדים, אני צריך להתחיל מלמעלה ואז לפרוס את הדברים שאני רוצה לשלוח. בדיוק, נכון. בדיוק, ואני חושב שבאחד ימי העיון הקודמים ראינו למשל את הדוגמאות של בועז בן דוד, שהוא על מושגים יוצר כאלה וידאוים קצרים, שהסטודנטים רואים אותם בין השיעורים, ואז בשיעור מתנהל דיון סביב אותם מושגים, כן? אז שוב, זה ככה, זה פתיחה לנושא שאחרי זה צריך להמשיך את זה, או יכול להיות באמת כתרגול או כוולידציה של ידע בסוף השיעור. זאת אומרת, אם אנחנו דיברנו פה על כל מיני עקרונות, אני יכול בסוף השיעור לתת איזה מין יחידת ננו כזאת שמבדת, שככה קלטתם את כל הנקודות העיקריות, ואם לא, אז מכוונת אתכם לאיפה לחדד ולהעמיד, כן? אז באמת זה חשוב לראות את זה כחלק ממערך, ולא כדבר שעומד בפני עצמו. מיכל, כן, בבקשה. כן, קודם כל תודה רבה, שיר וישי, הרצאה מרתקת וארוחה להפליא. אני כבר קיבלתי אישור, אני רוצה שנייה לשתף אתכם במקרה שלי, קיבלתי אישור להריץ פיילוט במכון לב, קורס שהוא יותר אנליטי במהותו, אני סטטיסטיקאית ומהנדסת תעשייה, כך שהקורסים שאני מלמדת הם יותר אנליטיים, דווקא הקורס הזה הוא לא מאוד כולו אנליטי, הוא יותר גם הנדסי, יש לו אלמנטים אפילו מעולם הפסיכולוגיה קצת, אבל יש שם, אין מה לעשות, מורכבות אנליטית כלשהי. ואני רוצה לשאול, האם אני אוכל לקבל מענה אפילו חלקי היום באיך לבנות את הקורס הזה כיחידות, נקרא להם ננו או מיקרו, זה פחות חשוב לי, רק שאני אצא עם כלים לבנות את הקורס הזה כפיילוט למכון כולו, למכללה כולה, בצורה שהיא אונליין, דיגיטלית, אבל לא זום כמו שהיה במהלך הקורונה, שזה בעצם תחליף מלאכותי להרצאה פרונטלית, אלא ממש להפוך את זה, להפוך את הקושי להזדמנות, להפוך את הדיגיטציה הזאת למשהו שבאמת ישנה את אורחות הלמידה והלימוד וישפר אותן, כי מה שקורה זה שקורסים מהסוג הזה כבר קופאים על השמרים שנים רבות, הסילבוסים לא מתעדכנים, בחלקם, כן? לא רוצה להכליל, אבל זו הזדמנות לעשות חושבים מחדש וחישוב מסלול, והייתי רוצה לדעת אם אני אוכל לקבל מענה במסגרת הסדנה היום. אז אישה לדעתי נתתי כך את זה. כן, אני רוצה להגיד, אנחנו, זאת אומרת, דבר ראשון זה דבר שאנחנו יכולים בהחלט במסגרת התרגול בחלק הזה, סדנאי להתייחס אליו. אני רוצה ככה לתאם ציפיות, זאת אומרת, אנחנו לא נפתור את העיצוב של כל הקורס היום, כן? אני אשמח לעזור לך אחרי, או את יודעת, את יכולה לפנות, יש לך גם צוות במכון לב שיכול לעזור, אבל מה שנעשה זה ניקח, זאת אומרת, בתרגול תוכלי לקחת איזשהו נושא אחד, רעיון אחד, ולחשוב על איך את בונה יחידת ננו לנושא הזה. ואז את צריכה לחשוב, אוקיי, ברגע שיש לך את ההתנסות הזאת, אז עכשיו את יכולה לחשוב, אוקיי, עכשיו איפה זה משתלב בתוך הקורס, אבל שוב, עדיין זה לא פותר אותך מלעשות, לעבור את התהליך של עיצוב למידה של הקורס כולו. כן, אוקיי. ולהבין מה הדברים שצריכים הרצאה פרונטלית, מה הדברים שצריכים עבודת צוות או תרגיל או התנסות מעשית, ומה הדברים שאפשר להעביר אותם ביחידות קטנות כאלה ואיפה. אוקיי, תודה. טוב, אני חושב שבאמת אנחנו ככה, הזמן רץ, ואנחנו רוצים באמת להשאיר קצת גם זמן לחלק המעשי, אז מה שאני אעשה, אני אפתח קבוצת וואטסאפ
אחרי הסדנה, למי שרוצה להמשיך לשאול שאלות, אני אשלח לקראת סוף הסדנה הקישור, וגם נשים אותו בדף האירוע. ועכשיו נעבור באמת זאבי וספיר, אם אתם רוצים לתת הדגמה קצרה של יישום, שוב, בכלים שזמינים לכולם במודל, ואחרי זה נעשה הפסקה של 5 דקות ונעבור לחלק הסדנאי. וקודם כל, כמובן, המון המון תודה, שיר, היה פשוט נפלא, באמת. תודה רבה תמיד, ואתם מוזמנים להיות איתי בקשר, כתבתי גם בצ'אט ככה, אני ברשת, בכל הרשתות, מה שנוח לכם. ובמייל כמובן. תודה. אז בהחלט, תודה רבה.